ללי דרי שלנו. ללי איתנו? אני איתכם, זיו, מה שלומך? שלומי נסבל, אבל קודם כל אנחנו כאן מציעים לך חיבוק גדול מהצוות של ערוץ טוב, עד לא מכבר שבתי איתנו כאן באולפן הזה והיגשתי איתנו, ועכשיו אנחנו נאלצים לקיים איתך את הרעיון הזה בנסיבות טרגיות. אני עוד מעט אבקש לשמוע ממך כמה מילות חיזוק מהסוג ששמענו אותך משמיעה בבמות שונות, אבל קודם כל דברי איתי רגע לסעדיה. מי הוא היה, האישיות שלו, התרומה שלו, האור שהוא יפיץ. זה חשוב לשמוע וחשוב לזכור בדרך הזו כל אחד ואחד מהנופלים. צמאים לדעת, להתפתח, להשכיל בעולמות חדשים, המכללה הווירטואלית לחיים פותחת את שעריה לצפייה בשיעור הראשון של הקורסים הכי מבוקשים, לגמרי בחינם. והיום, קורס בשיטת ימימה, חשיבה הכרתית לשחרור ממחסומים, חיבור לרצון הפנימי שלנו והגשמה עצמית. תיקון עולם מתחיל בך ובך, מכל מקום, בכל זמן. היכנסו לקישור שמתחת לנגן וקבלו את השיעור הראשון בחינם. תראה, מבחינתי זה היה נוח, לדבר על סעדיה זה לתת מילות חיזוק. כי הוא היה חזק, מאוד מאוד, תרתי משמע, גם נפשית וגם פיזית. ולדבר עליו זה גם לדבר על כלל, זה גם לדבר על עם ישראל, על היכולת של עם ישראל להצמיח אנשים כל כך כל כך ייחודיים, כל כך כל כך מלאים בתעצומות נפש אדירות. סעדיה נולד מלאך, אני אמרתי כמה פעמים בשבעה, אני חיתלתי מלאך, אני ענקתי מלאך. הוא היה חייכן, הוא היה ילד טוב, פשוט ילד טוב, ילד שרוצה כמה שפחות, כאילו כמה שיותר לגרום נחת. שאומרים נחת מהילדים, וואלה, זה סעדיה. והוא היה איש משפחה, אבא, בעל מדהים, אבא למופת. הוא היה אח אהוב על ידי האחים שלו. הוא היה תלמיד חכם, הוא היה מגיסט, והוא חייך כשהוא למד גמרא, והוא חייך כשהוא ירה במג. זה היה סעדיה. טוב, שרנו שזכינו שאדם כזה צמח בתוכנו וחבל על דאבדין, חבל על המחיר שאנחנו נאלצים לשלם בשל אכזריות האויב, כציבור וכפרטים. אז בואי נדבר על עם ישראל בשעה הזו, ללי. מה את רואה? מה חשוב לך להגיד לעם ישראל? אני רואה עוצמה ענקית, קודם כל. אני רואה רצון לאחדות אמיתית, לא מזויפת, לא אחת של פור היתוך שמוחקת, לא אחדות שמוחקת אידיאולוגיות, לא אחידות, אלא רצון, קודם כל, אתה יודע, בדיוק אנחנו במשפחה, אנחנו רצינו נורא ככה להגינה שלנו, מלאה בכל מיני צמחים שאנחנו לא רוצים אותם. כדי להצמיח משהו, הרב אלישע ויסלסקי, רב מורי ורבי, תמיד היה אומר, אי אפשר להצמיח ערכים טובים, מבלי שאתה קודם כל עוקר את העשבים השוטים. והעם רוצה את השיח שאנחנו, השיח, וואו, פתאום זה עולה לי, השיח. דו משמעות של המילה הזו. שלנו, דו משמעות, ממש פתאום ככה. השיח שאנחנו מנהלים, הוא צריך להיות על מצע נקי. השיח חייב להתקיים. חייב. יש דיון נוקב על המון סוגיות מאוד משמעותיות. אבל השיח צריך לבוא על מצע נקי. על מצע שמבין שיש פה רצון להיטיב שמתבטא בכמה צורות. אבל את העשבים השוטים חייבים להוציא החוצה קודם כל. תראה, אני רואה מה עושים לי אפילו עכשיו ברשתות החברתיות, וזה בא גם משמאל וגם מימין, אני חייבת להגיד. אני ממשיכה לקבל חיצים על השיח שלי, על האחדות הזאת שאני דורשת. משמאל ומימין, יש כאלה קוראים לי נאיבית וסוכנת של השמאל, ומצד שמאל אומרים לי מתנחלת מטורללת עם סמרטוט על הראש.
את משני הכיוונים אני חוטפת, וזה שיח שחייב להיעלם, ואם הוא לא נעלם, אז שאנחנו נדע להתעלם ממנו, כי אנחנו, הרבה פעמים אני מרגישה שההנהגה שלנו מדברת דווקא אליהם, במקום להתעלות אל העם, לעלות לעם, ולדבר אל הרוב המוחלט, שמקיא את השיח הזה, המנהיגים שלנו מדברים אליהם, זה כל כך חבל, זה אנרגיה מבוזבזת, ואת זה אני דורשת כרגע, והעם דורש את זה, אני, אלפים באו אלינו לשבעה, ודרשו והתחננו לשיח הזה, לשיח המאחד, שלא מטשטש אידיאולוגיות, אלא בונה מצע נקי שעליו אפשר לשוחח, שעליו אפשר להקים דיאלוג אמיתי. אני רוצה להתמקד בדבר אחד שאמרת, ולבקש ממך, או להוציא ממך, דרישה נחרצת מהמנהיגים שלנו. אני שותף איתך להרגשה שהנטייה האוטומטית שלהם היא לנהל את השיח עם מי שמחזיק את המגפון הגדול יותר, את הרמקול הגדול יותר, והרמקול הזה הוא גדול לא בגלל שהוא מקבל לגיטימציה ציבורית ויותר קשב מהציבור, אלא בגלל כל מיני סיבות היסטוריות, רגולטוריות ואחרות. אנחנו כאן בערוץ טוב, בכלי תקשורת אחרים שמייצגים את הרוב בישראל, מתקשים מאוד להגיע ולסגור רעיונות עם הבכירים שבממשלה שלנו, וככה בסופו של דבר הקול של רוב הציבור מושתק. זאת התחושה שלי שגם ביטאת אותה בדרך אחרת. האם את יכולה לצאת בקריאה מהמקום הייחודי והטרגי שבו את נמצאת כרגע להנהגה שלנו, להשתמש בכלים שרוב הציבור נותן לאותה הנהגה כדי לנהל שיח עם הציבור האמיתי? תראה, אנחנו, בעלי ואני, לאורך כל השיבה, אמרנו למנהיגים שלנו, זה לא מעניין אותנו שתצייץ בטוויטר משהו שאנחנו כבר יודעים שאתה חושב, אנחנו מכירים את המצע שלך, אנחנו יודעים מה אתה חושב על אירוע X או על אירוע Y. אנחנו רוצים שתהיה מוכן ומסוגל להגיד דברים שמאחדים, והערוץ הזה, ערוץ טוב, אני רוצה להגיד לכם, אני התאהבתי בערוץ הזה, בפשטות שלו, בענווה שלו, בשם שלו, ערוץ טוב, ערוץ פשוט טוב. זה רוצה להרבות טוב בעם ישראל. אני דיברתי על המחיצות, אותה מחיצות של שמחת תורה, שרצו להקים מחיצות, ואמרתי, דווקא אלה שרצו להקים את המחיצות האלה, בשמחת תורה, הם אלה שבונים קשרים בין חלקי העם, בוני הקשרים הכי גדולים שיש, ודווקא אלה שנלחמו במחיצות האלה, הם אלה שבונים את המחיצות האלה כל יום מחדש. וזה משהו שצריך להבין, והנהגה צריכה להבין, ללמוד, להסתכל מבעד למסך, מבעד למילים, לשמוע את הסאבטקסט שעם ישראל שולח לנו. הוא שולח לנו בנימים דקים, דקים וחכמים, מסר לכל אחד ואחד, ופשוט יש יכולת, אני מאמינה באמונה שלמה, שאם הקדוש ברוך הוא בחר בהנהגה הזאת, שכרגע היא זאת שתהיה בהנהגת האומה, בשעה קשה זו, יש להם תפקיד. אני רוצה להאמין שהקדוש ברוך הוא מאמין בהם, ואני רוצה להאמין שהם יכולים לזה. הם פשוט צריכים להתעלות אלינו, לעם. את זה אני דורשת. ממקומי היום שתפסתי מקום שלצערי הוא מלא בכאב, אבל הוא גם מלא בעוצמה. ללי דרי, אני אשתף אותך שאנחנו בשידור חי, והרבה מהגולשים שלנו שותפים איתנו בחיבוק הגדול, כך כותבת שאילי אליעזר ושושנה גבאי וגולשים נוספים, מחבקים אותך, וגם אנחנו מחבקים אותך. אנחנו... יש פה איזון חוזר מדהים. אני מקבלת כוחות אדירים ממש מעם ישראל, אתם לא מבינים, כל הודעה שאני מקבלת, כל חיבוק ברחוב, כל חיוך מבויש, כל הודעה בכל פלטפורמה אפשרית, כל האלפים שבאו לנחם אותנו, נתנו לנו כוחות אדירים, תמשיכו. יש פה איזון חוזר, אני שומעת שאני מחזקת, ותדעו לכם, אתם מחזקים אותי.
אתם עם מופלא, אנחנו עם נדיר, עם נדיר, שיודע לאן הוא הולך, לא יודע למה, יודע הלמה שלו חזק, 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 ומשום כשהלמה שלו חזק, הוא יודע להתמודד עם כל איך. הוא ידע להתמודד עם הקשיים, והוא יודע להתמודד עם העליות ועם הירידות, והשם ישמור עליכם וישמח אתכם. תודה רבה. לא סיימנו, ללי, לא סיימנו. אני רוצה לשאול אותך רגע. לא סיימנו, בסדר. לא סיימנו, כן. מעבר לחיזוקים והחיבוקים, שהם, כמו שאמרת, זה איזון חוזר, זה הדדי. אנחנו רוצים להבין יחד איתך, מה זה תמונת ניצחון. אני לא מדבר כרגע על הניצחון הצבאי, שזה נושא מורכב לדון בו, אלא הניצחון הרעיוני, הציבורי, הלאומי, הקהילתי, שעם ישראל צריך לשאוף עליו מהנקודה שבה אנחנו נמצאים כעת. יש, אני אעשה קצת הדתה בערוץ טוב. יש מאמר נפלא, אני יודעת. יש מאמר מופלא של הרב קוק, על תקע בשופר גדול לחירותנו. והרב קוק אומר, אנחנו רוצים שופר גדול, שופר עוצמתי, שופר עם משמעות גדולה. אבל גם משמעות קטנה, גם שופר קטן קשר לתקיעה. אז אני מרגישה שכיום אנחנו כבר לא יכולים להסתפק בשופר קטן. עם ישראל צמא לשופר גדול של משמעות גדולה, של משמעות עמוקה. אנחנו מביאים את החמים שמגיעים מארבע קצוות תבל, אנחנו מביאים אותם ליד ושם. לא עוד, לא עוד. המשמעות שלנו בארץ הזאת הרבה, כל כך יותר עמוקה ממקלט, כל כך יותר עמוקה מבריחה. זאת בחירה, לא בריחה. ואנחנו צריכים להביא אותם ולהבין ולדבר אליהם גם אל הנציגים שמגיעים אלינו, וגם לעם שלנו. אנחנו צריכים לדבר אליהם בגובה, בגובה. הרב קוק כתב את מאמר הדור. אני מרגישה שאנחנו כותבים ברגע זה ממש מאמר הדור חדש. יש לנו דור שכותב פרק חדש בתורה. הבן שלנו סעדיה נפל בפרשת בעלותיך. ושם המפרשים אומרים שיש פסוק שהוא בעצמו חומש. והיה בנסוע אהרון ויאמר משה, קומה ישראל ויפוצו אויביך. ויהי בנסוע אהרון, בדיוק יום לפני שקראנו את הפרשה הזאת, חיילים מהמחלקה של סעדיה נשאו את אהרון שלו. והם כיום נמצאים בעזה ומפיצים את האויבים של עם ישראל. ומשם, מהפסוקים האלה, הם יונקים את הכוח לעשות את מה שהם עושים להכריע את הרע בעולם. ואני מרגישה שהעם שלנו צמא לשפה הזאת. אני לא מדברת דתית כרגע, לא מדברת על שמירת מצוות, זה קטן, זה גדול, זה ענק, חד וחלילה, אבל זה לא זה, זה הרבה מעבר לזה. זאת אמונה בצדקת הדרך שצריכה השקיה, כל הזמן אני חוזרת לדימוי הזה, היא צריכה השקיה. כן. זה שיח שצומח. שצריך טיפוח וצריך גיזום וצריך הרבה מאוד השקעה ותשומת לב כדי להניב את הפירות שכולנו מייחלים להם ולהעמיד גם דורות הבאים. ללי דארי, תקשיבי, השיחה איתך. והעם צמא לזה. האדמה צמאה לזה. האדמה שבני קבור בה עכשיו, היא צמאה לשיח הזה, לדבר גבוה. אנחנו בעלותיך, אני רק אחרי זה, בעלותיך את הנרות, אנחנו השיבה שלנו, של סעדיה, הייתה בין פרשת בעלותיך, לבין פרשת עלו נעלה כי יכול נוכל לה. לעלות לעם, לעלות את השיח. יש לנו, וואי, אני מקבלת כל כך הרבה, כאילו מלא כל כך הרבה חיבוקים מסעדיה, דרך השיחה איתך, זיו. אתה לא מבין, זיו מאור, שמן המאור. אני אומרת לך, יש פה חובה מוסרית,
העם שלנו דורש גובה, דורש עלייה. זה צו השעה. הדורש שלא נעלה ויכול נוכל, והרשנו אותה. ללי דרי, אני חייב להגיד שהשיחה איתך, גם אגב בתגובות הצופים שלנו מחבקים אותך ומתרגשים יחד איתנו כאן מהשיחה הזו, אז נגיד לך תודה רבה שעלית ואמרת את הדברים, ואנחנו נקווה שעוד נוכל לעזר ולהתאמך בדברי החיזוק שלך לאורך זמן רב. תודה רבה. תודה רבה רבה. בעזרת השם, תודה רבה זיו. בשורות טובות. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. ערוץ שאומר אמת, אומר אמת על ביטחון המדינה, לא חושש להגיד אותה, זה הערוץ הזה. אין ספק שערוץ טוב, הייתי אומר, זה ערוץ הרחב לאינטליגנציה הלאומית. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אין נרטיב חד וברור בדומה לאקטואליה יהודית, למה אנחנו פה ואיך אנחנו חייבים להיות כדי לשרוד במזרח התיכון. אני מבסוט מהערוץ שלכם בצורה בלתי רגילה, ממש מכור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונהגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. חשוב שיהיו כמה שיותר ערוצים וכלי תקשורת שמפיצים תפיסת עולם שונה מהמיינסטרים התקשורתי. סוף סוף אין מה שנקרא צנזורה של אנשי שמאל, אף אחד, אבל אף אחד לא יסתום לנו את הפה. יש לכם אומץ, תמשיכו, רק שלא יחבלו בכם, זה הבעיה. אתם מובילי דעת קהל באומץ רב, אנחנו חלק מעם, קבוצת ימין שמבינה את המורשת שלנו, את האתוס שלנו, מאיפה באנו, על מה נשמור כדי שיהיה לנו עוד לאן ללכת. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב.